אז מה קורה חברים, כאן דוב, ואנחנו משחקים גם עם אורי וגם עם איתי, שניהם החברים הכי טובים שלי, ואנחנו בסרטון ראשון שלי. גם אורי יעשה עכשיו עוד סרטון, קוראים לערוץ שלו גיים פלוס, אז אם אתם רוצים לכו תרשמו אליו, הוא משקיע בתוכן, ואורי תתחיל. אז מה קורה חברים, כאן עוד סרטון בערוץ של גיים פלוס. היום אנחנו משחקים עם דור ואיתי. תגידו שלום. היי. שלום. אוקיי. אנחנו עושים סרטון שיתוף פעולה, אני ודור. כן, גם דור יוטיובר, כמו שאמרתי לכם בסרטונים הקודמים. אז לכו תשימו לו סאב. לא, אל תגיד השם של הערוץ שלי, כי כרגע אף אחד לא מוצא אותו עם מישהו רק. אני לא אגיד את השם של הערוץ אתה לא אומר כן תפרסם, פשוט תשים את הקישור של הערוץ שלי בתיאור, גם אני אשים. סבבה. אוקיי, אני שם לכם קישור בתיאור לערוץ של דור. וחבר'ה, רק שתדעו, רק שתדעו, היה לי מלא ערוצים לפני, אחד עם 170 סאבים אפילו, איזה 4 ערוצים, אבל היו לי בו מלא באגים, ועכשיו יש לנו ערוץ טוב, שאנחנו יכולים לעשות בו, שנגיע ל-50 סאבים בעזרת השם, אז אנחנו, בואו נלך דווקא לפה, אז אנחנו נעשה לייבים מטורפים וכיפים, אפילו אולי קרבות. שאפילו אני אשתתף בהם. כן, ואני ואורי נעשה מלא סרטונים ביחד, לייבים ביחד, בשתי ערוצים, אז כן. יש לכם בתיאור קישור לערוץ שלו, לכו תרשמו אליו. אוקיי, חברים. טוב, חזרתי אליכם, נתנו טיפה לדור לדבר. מה אני אגיד לכם, אנחנו הולכים לעשות שיתופי פעולה הרבה מאוד. אוי, אתה יכול לקרב רגע את המיקרופון שלך טיפה יותר לפה, אני נראה לי ששומעים אותך. הרבה מאוד סרטונים. אז תדעו לכם, אני עובד קשה, אז נקנות את מספר, יש לי טיפה לאגים, ותלמו. כן, נראה לי יש משהו פשוט. אורי, תגביר את עצמך טיפה. אני לא יכול. אתה עם אוזניות? אתה מהאוזניות? כן. אוקיי חברים. אני אגיד לכם בסדר על זה. דור הכי טוב בקבוצה שלנו. אני שמתי לב שניתי את הגדרות שלי, מישהו בא אליי. אני מנסה לברוח. אוי. מסכן. ברחתי? איתי, בוא תציל אותי. תציל אני. זה עכשיו אני פשוט זה אתה, אני פה. אם אתם רוצים שאני אעשה תוכן אחר, או איתי, תשמור עליי, תוכן, תרשמו לי את הסיבות. בום. אחד תכתבו לי אפילו סרטונים שאני יכול לעשות. אוקיי, יפי עכשיו. שיהיה לכם קצת חזק, אני לא יודע איך ממניחים את זה. איתי, איך ממניחים את הסאונדים? לך זה קודם כל תעשה בזה של המחשב, הכי טוב. זה כאילו פשוט בכללי תלמיך את המחשב. נכון, איזה סתום אני, מה דפוק. אנחנו עכשיו הולכים כן, לאבן. אפשר גם לעשות ספציפית לא, אבל אז זה ישמעו אתכם. זה לא עושה הרבה, זה לא עושה הרבה. חברים, בואו זה טוב מאוד נבדוק ככה. איתי, בואו נלך לפרוט. דור, היית אמור שאתה צריך מדקיט, מה זה? דור, איך פצצות? יש לי משהו מדקיט. בואו למעלה דור. יש לי משהו מדקיט. טוב, אין לי מה לעשות. אורי, יש לי מה שאני מדקיט. חושבת זה שמתישהו
מישהו יתחזה לפילי הזה, באמת, אני אומר לכם שזה יקרה. מי דור, הזה? אצלך, בוא רגע, איך לא בוא. מתת? תגיד לי אם אתה רציני. דור, אני מאחוריך. אתם הפלתם אותי? אני אומר לך שמתישהו אנחנו נמות, כי מישהו יתחזה לפילי הזה. מעולה. זה היה דור קל. הפעיל אותנו, מה אורי? אנחנו רוצים לחפש. תגיד, אתה צוחק עליי? כמו שכבר אמרתי לכם, תכתבו לי פעמים סרטונים יש לי מישהו מתקיד עליך. מה עשיתי? אני אשמח שתשימו סאב, כי המטרה שלי כרגע היא 50 סאבים. גם לי. שאני אוכל ולתת לכם באופן מסוים. אורי, אני מקווה שישמעו אותך באמת. ואני גם רוצה מאוד להקליט אתכם לייבים. אני לא כזה שומע אותך. למה היה כששיחקנו אתמול אני שמעתי אותך יותר חזק? לא יודע, בוא נתחיל איתך כאן. שינית משהו? לא. אוקיי, כנראה שאנחנו לא נקבל את המדקיט, אבל קיבלנו באמת. עדיין לא מצאת מד, שתיכם צריכים מדקיט דחוף. מי שמגיע לזה יש פה אחת. יש שם בנדג'ים. אתה רוצה בנדג'ים? אם אתה רוצה, אתה יכול לקחת בנדג'ים. לא, אמרתי אוי, שאני המתקיד עושה טוב. דור סמל. אוקיי, חברים. תודה. 99 HP. אתה לא גמרת את המדקיט, אתה שם. אני יודע, שמתי את 99. זה מפריע לי שאמרת 99. למה? לא יכולת לחכות עוד שנייה? נס. מזל, מזל. ועל זה אני לא, יערוך די. תחנת דרך. לא, אוקיי, עכשיו הוא עשה את זה. או, החטאתי. בואו לאיפה שסימנתי. נראה לי, איזה וואו, סרטון, יש פה אני תחנת סרטון, דרך. ואני לא קניתי את זה. בסדר, חשבתי איזה... דור, בואו לאיפה שסימנתי. זה פלוט. או, תודה, זה התפוצץ. אומייגאד, אני כמעט מתתי את די, אתה הדבר הזה. אתה נופל כל הרעש. דור, איתי, תשמרו עליי, אני רגע בא. אומייגאד, אני עומד למות. אני עומד למות מהמלכודת של עצמי. טוב, איתי. טוב, דור. אני פשוט... מה הוא עשה? אתה תקעת אותי ואני נפלתי. דור, אני תשמרו חושב עליי. שמגיע להורי מנצח. זה גרוע שגם ניסית לא. באמת. נראיתי טוב, דור, בראשון. אני הולך, תשמרו עליי, אני הולך רגע להביא מים. לך, חברים, שמח אני עליי. הולך להביא מים. שימו סתם. איתה יש לך שקויה. נראה לי פה. שנייה. אתה תישאר פה, אני חייב ללכת להביא שוקולד. אבל לא שקויה, אני צריך משהו שיעיף אותו. צריך שוקולד! אבל שקל זה יעיף אותו, אבל הוא לא יעיף אותו. באמת? נכון. וואי, מה יכול להעיף אותו? אני לא יודע. אנחנו צריכים שהוא יעוף, בטוח. הוא פה, אני שמעתי אותו וגם ראיתי אותו שהוא זז. כאילו, כולם נהנים מזה. טוב, אני משנה. כאילו, אולי יהיו פחות, אבל עדיין. כן, זה גם ככה. וואי, זה רעני. זה גם תוכן. אני יכולה להבין. די, אין פה כלום שיכול להפיל אותו. הדבר הזה עושה אפקט של שוקולד. לא, אנחנו צריכים להעיף אותו. וואי, איך הוא... אני באמת רוצה עכשיו. חבל לי. ראיתי אותו, זה אז נראה לי. אני באמת לא יודע אם הוא זז, כן, או שאנחנו מדמיינים. בוא ננסה להפיל אותו ככה, בשיטה OG. אני נראה לי יודע, רגע. איך? ראית? או, ראית?
שעושים ככה. וואי, למה אנחנו לא יכולים לעשות לו חליטאי? פאק. אוקיי, חברים. הבאתי מים? כן. יאללה. בואו נלך מכאן. יואו חבר'ה, האוזניות שלי התנתקו, אני יש לי מקווה שזה נוראי, ממשיך תתאמרי ממני. להקליט. אוי, אני יכול רגע להגיד לך משהו? יש. נראה לי אנשים זה לא היה הסכנה הכי גדולה שלך אוקיי. המשחק הזה. כן, כאילו, אנחנו ניסינו הגזימו. להפיל אותך. ניסינו להפיל אותך. באלוהים. תוכן, הרגתי תוכן. אותו. הרגתי אותו. חייב להודות, אורי, אם היינו אני אחזיר מפילים לו. אותך זה היה טוב. כן. למה לא נשארת? למה לא נשארת שפשוט? כי היית צריך לתת איזה לנו גרמני. איזה, לא יודע, משהו להפיל אותך, סוז. ואז וואו. היית עולה. חברים, אנחנו על קור. 21, 41, 43, 1, חזיר לוט. אוקיי. נוק. 22, טוב אורי, קדמת לי את הקיל, אבל עדיין. זה לא אני. דו! אני מת. חשבתי שהם לא אמיתיים. אחד מת? בבקשה, 1 HP, בבקשה. אני בא. רק שלא יפנש לי. מת. אוקיי, תודה. רק אני אקח את הלוט, רק רגע. אני הולך להרים בו, חברים. שמע, אני יכול לבוא אליך, אבל אני לא... הנה אורי. סתם. הנה, איתי, תראה. בוא, אני לא הורג אותך, אני מרים אותך. בוא נעשה דאבל רייז. איך ידעתי שאורי יבטל, איך ידעתי. איי, אורי חכה. אוקיי, חברים. איזה... מי ירה בנו? הוא קשה, רק הוא קשה, אני לא הוא מנסה קשה. לחזור לכם, אבל אני פשוט ממש רוצה לעשות לכם לייבים. אל תשימו שם. גם אני. כן. כל מי שהגיע לפה, תשימו לייק וסעד, וזה חשוב מאוד. מה זה המוזיקה הזאת כבר? כל מי שהגיע מכאן, שיכתוב בתגובות. אנשים צולפים בי, מתתי. אורי, איך הוא פגע? לא. איך הוא פגע? השטג פגע. שלישייה. אני חייב שתעזרו לי דחוף. אני מתתי, ג'י, מתתי. כל מי שהגיע לכאן. יש עליי שלישייה. קוראים לזה טריו. שלישייה אוקיי, בשפה העברית. הרי הצלתי אותך. אחד פגוע? אבל אני יותר. הצלת אותי? בבקשה, באמת תציל אותי. הנה, אוי, אני... דור מת. אוי, מה הסיכוי? ממש לא נטשנו נפלתי. אותו. נפל לי השלוט. כן, לא נעשה דבר כזה. אחד פגוע, רק. אורי, לך תרים אותי, הפושע. לא, תביאו אותו. יואו, איזה באסה, רציתי לראות אותך כבר מת. אתה מניאק. אורי, לך לריבוט בן, עכשיו. הוא צופה באורי? איתי, יש לך... נראה לך? צופה בך. לא, אין לי. אורי, תרים אותי בריבוט בן, תגיד מה, אתה סתום? איתי! אורי, תרים אותי. אני יכול לקחת את הקארד. תקנה, אורי. בסדר. איתי, תעלה. תרימו אותי, די, תרימו. שנייה אורי, בוא נעשה לו ריבוט. אוי, רגע, עמוד. אני יודע מה הוא יעשה. דווקא חשבתי שתברח. אוקיי, חברים, אנחנו משאירים את דור לבד! אתה בטוח? ביי דור. אוקיי. וואט דה פאק, אורי, אני אורי, בוא, די. יא חרא. לא! סגרת ממני? מה? חברים. אנחנו כדאי פה שהם- נתוך על הגג. אולי תלכו למקום שמתו בו אנשים, אני צריך לוט, you know. אוי, הנה, מתתי. כאן הולכים למות אנשים, כן, אנחנו הרגנו אותם. כי אנחנו... יואו, זה מרפא אותי! אני בתוך האוטו וזה מרפא אותי. כן, נכון, לא ידעת?
לא יודעת איך אפשר לראות את זה. בוא'נה, המניאק עלה לאוטו. דור, תעזור. תהרוג את הפאקינג איש. פינשתי אותו. אני אוי, לא. סקטר, אני הרגתי אותו. אני הרגתי אותו, יא רמאי. מה זה? אתה פינשת! די! נכון? בסדר, קח, יא רעב. כבר יש לי חר. נו, מה, אתה רציני? תביא את המיתיקן. לא, אין לי מיתיק. אני ראיתי את זה. יש למישהו מיניז... יש למישהו ריבוט? די, תרים אותי. די. אתה יכול. אנחנו מקריבים אותו. ברחתי, חברים. תרסרס אותו. אוקיי, הוא ברח. הוא לא ברח. איזה קטין. שים, קטין. אני חבר ממש טוב. אוי, לא. כן, חבר ממש טוב שנוטש אותי. איתי, אתה יכול. כן. טוב אתה. לא, איתי. יא חמור קטין. איתה, אני אני לא 4 ברחתי HP. עכשיו. בכל מקרה היינו מתים אני ככה. הייתי אחד. ונשארתי להציל את דור, כי אני גבר. אורי, בבקשה בוא. אני ברחתי. בוא, בבקשה. דור, איפה אורי, אתה? 30, בבקשה שניות, אורי, רוץ. אתה 54. יש לך איזה מובמנט? אני על 20, בבקשה. אתה אין, אתה איתי. 54, אתה לא 4. טוב, אני מנסה. מה? לא. כפיים לאורי, כפיים. טוב, כמה זמן אנחנו בסרטון? כל הכבוד. איתה, אני הייתי מת בוודאות. 16 דקות, עוד סרטון? בפעם... רגע, נראה לי נעצור, לא? גמרנו נראה לי את הסרטון. אז יאללה כן. ביי. חבר'ה, שימו סאב ולייק. נתראה בסרטון הבא. חבר'ה, אני עכשיו ביד ימין. אוקיי, שימו סאב ולייק ויאללה ביי. פיס.